תוך שבועיים פתחתי את העסק. פתאום בכמו הערה כזאת, תת כזה, הבנתי בדיוק מה אני רוצה לעשות. זה נהיה לי, כמו שהכל נופל לך לקוביות הנכונות, הכל פתאום התבהר לי בשנייה. הייתי עם בעלי אצל אופטומטריסט, רציתי להוציא משקפיים. ואנחנו יושבים אצל אופטומטריסט, שאני מכירה אותו שנים, או בעלם באמת הכי מקצועי שאני מכירה בתחום. והעסק שלו, מה זה בלגן, אימא'לה ואבא'לה. המוצרים לא מסודרים במקום הנכון, הכל מבולגן ברמות שכאילו לא מבינה איך מקבלים ככה לקוחות. המזכירה מתרוצצת כי הם קבעו את התורים לא נכון. ואני יושבת עם בעלי ואני אומרת לו, תקשיב, אני לא מצליחה להבין, אני יכולתי, אם היה רק נותן לי, הייתי לוקחת את העסק הזה ומסדרת אותו מפה עד אחר כך. ופתאום אמרתי לו, יואו, זה העסק שאני צריכה לעשות. הוא אמר לי, מה זאת אומרת? אפילו לא ידעתי לקרוא לזה בשם, אמרתי לו, זה מה שאני צריכה לעשות, אני צריכה לבוא לבעלי עסקים ולסדר להם את העסק, ולעשות להם סדר, ולתת להם מיקוד, ולהגיד להם איך לשווק. יש לי הרי את הניסיון שלי משיווק, מאסטרטגיה, מניהול, זה מה שאני צריכה לעשות. ותקשיבי, תוך שבועיים פתחתי את העסק הזה.